אפליקציית Spark Page היא אפליקציה של חברת אדובי שייחדה שלוש אפליקציות לכדי אחת. בעבר קראו לה אדובי סלייט והם ייחדו יחד את אדובי פוסט ואדובי וויס. האפליקציה הזאת היא מאפשרת ליצור סיפור ויזואלי שמעביר מסר בדרך מאוד פשוטה ואפקטיבית. בוא נגלול ונראה את אחת הדוגמאות, למשל ניקח את Seeds of Change, נראה בעצם סיפור ויזואלי מוכן. כפי שתראו, הסיפור מובנה בצורה אנכית, גוללים אותו למעלה, וכל פעם יש תמונה, טקסט, שצצה ועולה בדרכים שונות. הויזואליות ניכרת לעין ועושים את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, ועכשיו אני בעצם מדגים כיצד. יש כאן קולאז', יש כאן גלייד שואו, ואפילו תמונה על תמונה עם טקסט. אני סוגרת את הדוגמה ונכנס ונעשה סיפור משלנו, סיפור ויזואלי יפה. אני מקליקה על הפלוס, וכעת נאמר לי בדרך הכי פשוטה, תוסיפי כותרת ותוסיפי סאבטייטל. אז אני אוסיף כותרת ואני אקרא לסיפור שלי סיפור של אהבה. לא אהבה וחושך, רק אהבה. שם הסיפור, שם הסופרת, לימור. ואני עכשיו בוחרת, מיד צץ לי כאן אייקון להוסיף תמונה. עכשיו שימו לב, אני יכולה להוסיף תמונה שממוקמת באייפד שלי, אני יכולה לקחת take a picture, אני יכולה לצלם בזמן אמת תמונה, אני יכולה לקחת תמונה מהקריאיטיב קלאוד או מהלייטרום או מהדרופבוקס שלי ואפילו מהגוגל פוטוז. היתרון שכשאני לוקחת כאן תמונות מהרשת ומחפש במאגרי תמונות שיש להם כבר אפשרות להשתמש בתמונה ולשמור על זכויות היוצרים, תמונות שמוגנות בקריאיטיב קומנס. אני אבחר תמונה רקע לסיפור מתוך האייפד שלי, on my iPad, אני מקליקה ואני אבחר מתוך הפייבוריט איזושהי תמונה מעניינת. אין מה לעשות, אני שבויה באהבה שלי, אז זו התמונה שבחרתי. כעת אני גוללת למטה, scroll to start writing your story. אני גוללת למטה את הסיפור שלי ומופיע לי סרגל עם מספר אפשרויות. אני יכולה לעלות לכאן תמונה, טקסט, לינק, קישור, וידאו, פוטוגריד, שזה בעצם קולה של תמונות, או גלייד שואו. אני אכנס כעת ואני אבחר לכתוב טקסט. וכאן אני כותבת, זהו סיפור על ילדה קסומה ששמה נועם אהבה. מופיע לי מיד עוד פלוס, אני מקליקה על הפלוס ואני יכולה כעת להוסיף תמונה, להוסיף וידאו, פוטוגריד או גלייד שואו. שוב זה חוזר על עצמו, האופציות חוזרות על עצמן. אני אבחר הפעם בפוטוגריד כדי שתראו מה האפשרויות. וכאן בעצם אני יכולה עכשיו לבחור קולה של תמונות. אז אני אבחר מספר תמונות. הנה עוד תמונה יפה. וגם את זו. וכמו שאתם רואים, הם מסדרים לי, האפליקציה מסדרת לי את התמונות ברצף. אני יכולה להחליט שאחת התמונות תהיה גדולה יותר, אז אני פשוט מקליקה על ההגדלה שלה, ואז הסגנון של הקולאז' משתנה. אני אלחץ על דן, ואני אראה איך זה מופיע. אני אקליק שוב על הפלוס, והפעם אני אקליק ואבחר את הגלייד שואו. אני אבחר תמונה שכבר בחרתי קודם לכן, עם שתי דמויות, ואקליק על דן, ועכשיו התמונה שהתקבלה בגלייד שואו בעצם נפרסת על כל מסך האייפד שלי, ומופיע לי בצד שמאל למטה עוד פלוס קטן עם אפשרויות נוספות. לתוך החלון הקטן הזה אני יכולה להוסיף תמונה, טקסט, לינק או וידאו. אני אוסיף כעת טקסט ואני אכתוב שתי חברות טובות. אני אצא מתוך החלון האפור לבן ואני מקבלת אפשרות לעשות פוקל פוינט.
מה הכוונה? נקודת פיקוס. אני הולכת עכשיו לפוקל פוינט, והתקבלה לי נקודה, ובצד שמאל, אם תשימו לב, ברגע שאני מזיזה את פוקל פוינט, אני רואה על מה הגלייד שואו מתמקד. אני אבחר, אני יכולה לבחור להתמקד בילדה המתוקה הזו, או בנועם אהבה. אני אבחר כעת כאן, ואני אלחץ על דן. ובעצם מה שיקרה ברגע שאני אגלול את הסיפור שלי כלפי מעלה, ונקודת הפיקוס כשהטקסט יעלה, יהיה בעצם על נועם אהבה. אני רוצה להדגים עוד אפשרות יפה. אני מעלה את הטקסט כלפי מעלה, לוחצת על הפלוס, וכמו שעשינו קודם, אני בוחרת בגלייד שואו, והפעם אני אבחר תמונה אחרת, מקליקה על דן, וכעת בריבוע האפור שנוצר לי, אני אבחר להוסיף תמונה נוספת. אני אבחר את התמונה הבאה, ואני רואה שהתקבלה לי תמונה על גבי תמונה, ועוד פלוס קטן. אני אקליק על הפלוס, והפעם אני אבחר בלינק, בקישור. אני מקליקה על הלינק, וכאן אני יכולה בעצם ליצור לייבל, ליצור תווית לקישור שלי. ואני אכתוב לתמונות נוספות, הקליקו כאן, ובעצם ב-URL אני אדביק כאן איזשהו מקום שיש בו תמונות נוספות. אני מקליקה על דן, ומה שקיבלתי זה לינק יפה. לא רואים את הכתובת של ה-URL. אני מקליקה בצד ימין למעלה על המשולש כדי לראות את הפריוויו של הסיפור, ומקפיץ לי את הסיפור לדף הראשון, ואני גוללת כלפי מטה ורואה בעצם את הסיפור שיצרתי. תראו איזה יופי נוצר כאן בקלות, ללא ידע גרפי, סיפור ויזואלי בתמונות. אמנם האובייקטית שלי בצורה לא אובייקטיבית מאוד מאוד יפה, אבל בהחלט אפשר לראות איך אפשר לעשות סיפורים לימודיים, עסקיים וכל מה שרק תרצו, חברתיים, בקלות רבה. ברגע שסיימתי ליצור את הסיפור שלי, אני מקליקה בצד ימין למעלה על כפתור השאר עם החץ כלפי מעלה, ואני יכולה להפוך את הסיפור לפאבליק או לפרייבט. אני בוחרת את הקטגוריה שמתאימה לסיפור, אני מקליקה על Select One, אני אבחר ב-Stories, אפשר לבחור Education, תלוי מה אתם רק רוצים. עכשיו אני בוחרת את שם היוצר, אני רושמת את ה-Author Attribution, אני יכולה לבחור שזה יהיה גלוי או מוסתר, אני כעת מעדיפה שזה יהיה גלוי, זה נותן גם הוקרה וגם כבוד, אני רושמת את שם היוצר כאן ואפשר כמובן להוסיף תמונה. אני אלחץ על דן, ואני עוברת לשלב הבא שזה Edit Credit, וכאן אני רושמת את הקרדיטים של היצירה שלי. התמונות צולמו על ידי וכולי וכולי. חשוב להקפיד לרשום את הקרדיט, גם אם אנחנו לא היוצרים היחידים ויש שותפים, זה יפה לכבד אותם. האפשרות הבאה היא to share, איך אני משתפת את היצירה שלי, כמובן ברשתות החברתיות, פייסבוק, טוויטר, אני יכולה לשלוח את זה ישירות במייל או ב-SMS, אני יכולה to embed it על ידי שני הסוגריים ואני מקבלת כאן קוד, ובאופן אוטומטי זה נשמר לי בספארק פייג' הוובי, ומשם אני יכולה לראות את זה ולהיכנס מכל מקום שהוא. ברגע שאני מקליקה על continue, האפליקציה מחוללת לי כתובת אינטרנטית, ועם ה-URL הזה אני יכולה לעשות כל דבר שהוא. יופי של אפליקציה ליצירה, לעיצוב, ממש מקסימה, תהנו ממנה.